אתה רואה, זה סבתא וסבא של סבתא שלך. כאן גרתי, אבל בחצר, לא בבית הזה. מי תלה פשוט את זה? זה היוזמה שלנו. את הבית. הנה אנחנו מתקרבים, חם, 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 חם. שקית חמה. חם, חם, חם. לא, קודם. הנה הגענו לעזובה של הגן שלי. זה היה הגן שלי. רוצה לשחק? כאן. זה כבר לא גן, אבל על ידו יש גן חדש. בואו לצל. גן חדש, את רוצה שתחבר? עכשיו נטוש. נספר עכשיו לכולם. כולם הגיעו? עכשיו, מה שאתם רואים פה לפניכם, זה היה הגן ילדים שלי. אנחנו הלכנו לגן, היה פה רק 2 כיתות גן, טרום חובה וחובה. היו כאן 2 כיתות. משום מה, אני לא יודעת איך אני זוכרת את השמות של הגננות, ואני לא זוכרת איזה גננת הייתה באיזה גן. גננת הייתה מרים, והגננת השנייה הייתה חסידה. עכשיו, הגן... חסידה לא בבית? דברי לנו. אני מדברת לגן. אולי חסידה תצא פתאום. היא מקוננת וצמרת לבד. זה חסידה של מבצע לא חסידה? היה צהרונים, הגן היה או עד 12:30 עד 1. גם לא קיבלנו אוכל בגן, היינו מביאים אוכל מהבית. לא היה צהרונים, אני לא זוכרת אותי הולכת עם מישהו שמלווה אותי לגן בחזרה. ואני זוכרת זיכרון אחד מהגן שהייתי חולה בשעלת. שעלת זה לא הייתה מחלה ששכבת בבית, אבל היא לקחה זמן ואסור לך היה לבוא לגן. אני זוכרת אותי עומדת ככה, יכול שבאתי לבד, עומדת פה ומסתכלת על הילדים ומסתעלת עליהם. ומתגעגעת נורא. ואני זוכרת את התמונה הזאת. לא זוכרת שהיו איזה 30 ילדים בגן או 40, אני חושבת שהיינו איזה 20 ילדים בכל שנתון, אבל זה היה 2 גן שלנו, לא היה צהרונים, לא היה כלום, באחת היינו כבר חוזרים הביתה. כן, וגם בדרך כלל הדור הזה של ההורים שלנו לא עבד, רובם היו בבית. האימהות? כן, האימהות לא עבדו. לא, לי הייתה סבתא עד גיל 10, זה גם משהו נדיר בדור שלנו, שהייתה לי סבתא צברית עד גיל 10. מה גוני? מה שאל? קוראים לסבתא שהייתה לה. הסבתא שהייתה לי מלכה. הייתה מלכה. קראו לה מלכה. יש לכם עוד שאלות ככה שאני... רציתי לספר רצית להגיד לי הייתך בגן. הייתה איתי בגן אביגדור קהלני ונאווה קינן מבאר טוביה. רותי באר אומרת שהיא גם הייתה בגן שלנו. אבל היא מפקרת. לא, אבל אני לא זוכרת. אני לא זוכרת. היא לא מאמצת אותה. אמא לא... חיותה לא הייתה? חיותה רחובתי. אז זה אומר שאביגדור קהלני בן 80 עכשיו. נכון, אביגדור קהלני בגיל שלי. אז איך נאווה קינן הכירה באר טוביאני? באותה צורה. באותה מסיבה? הברטוביאנים באו לדור. הוא הגיע איתו לאופנוע? בדרך כלל לא היה נוסע איתו בהתחלה לאופנוע, לא היה לו אופנוע בהתחלה. למי לא היה? לאבא או לגדי? לאבא לא היה. למה לגדי היה קודם? בכלל לא. גדי היה שני. איך לא היה לך וספה? למה יעקב לא קנה לך קודם? הוא אהב לחבק אותו בנסיעה. כי אפשר לנסוע באופנוע. לא, את ההיכרות אחר כך אני אגב, יום אחד אני נהגתי באופנוע, ומה קורה? לא,
ניידת עצרה אותנו, שוטר עצר אותנו. לא היה לך רישיון? שמע, הוא לא מרגיש טוב. למה? לא היה לך רישיון? אני ולא היה לך רישיון? לא עשה כלום. לא, אבל לא היה לך רישיון? מה? היה לך רישיון או לא לא? זוכר. אם הוא לא זוכר. גם ביבי לא זוכר. אבל למה היא עצרה אתכם? כי הוא לא כזה יודע חתיך, למה. רצתה להסתכל. לראות המצלמה עד אבל למה אתה נהגת? אחר כך זה ישמש כנגדו. כבר לא התיישנו. יודע למה, סתם ככה, כי בא לו. בשביל הכיף. זה היה יאללה, גדי, תן לי באמצע גם הלילה. אולי יולי הוא מעגל סיבוב על הרכב. אולי היית שזוף כל כך שחשבו שאתה אתיופי. איזה חתיכה. היא הייתה במציאה אתמול ולקחה בגדים. מהביצייה? מהמציאה? מדהים. אמר זה כאילו בגדים... כל אחד סטופ רקורדינג. לא, ממש יפה. עכשיו תחנה הבאה. עכשיו זה היה אחרי הגן, הלכנו כאן. אחרי הגן, כן. באנו לכאן. עכשיו קודם כל, ביום הראשון שעליתי לכיתה א', הייתה לי הפתעה. למה? עשו הפתעה, אחותי נולדה. נולדה ב-27 לאוגוסט, 28 לאוגוסט. 27. כמו אבא שלו. 27, ואז השאירו את היולדת שבוע בבית חולים. ואבא שלי החליט לקחת אותי לראות את אמירה ביום הראשון שעליתי לכיתה א'. ואז בבית חולים עבדה, אמרתי לכם, דודה ציפורה של אלינור, הבת שלה הייתה אחות בבית החולים, היא כבר חיכתה לי בשער של הבית חולים, לקחה אותי לראות את אחותי, ואז אבא החזיר אותי ונכנסתי באמצע שיעור. אני זוכרת את זה בתור טראומה. פה למדנו כיתות א' ב', היה כאן לפי דעתי רק 8 כיתות מא' עד ח'. כשאני נכנסתי לכיתה א', אחי דני היה בכיתה ח'. ואחר כך בכיתה ג' כבר כנראה נס ציונה גדלה, אז בנו בית ספר חדש, אבל אני למדתי כאן בכיתה ג' בשעות אחר הצהריים, והיה 2 משמרות. הילדים יודעים פעם לא היה כוח אדם. גם לא היה כיתות. ולא היה כיתות, גם לא היה כיתות. אז מה שעושים, היו לומדים לא במשמרות. דוחפים עוד היו כיתה לומדים ביחד. במשמרת, או שהיית לומד משמרת בוקר, או שהיית לומד משמרת, או מ8 עד 12 או מ12 עד 4. כאילו המורים היום מלמדים במקביל. הילדים היו לומדים המורים היו לומדים בשתי משמרות. 8 שעות. אז אני זוכרת כל ילד היה בא רק ל4 שעות. כיתה ג' אולי 3 חודשים או 4 חודשים למדנו פה במשמרת השנייה, ואז בנו את הבית ספר החדש שאנחנו נלך אליו. היום זה כבר לא בית ספר, זה משהו ששייך לבית כנסת. המועצה הדתית. מועצה הדתית, כן, משהו ש... אבל זה היה הכיתות שלנו, זה היה 2 קומות, לפי דעתי רק 8 כיתות, ואני הייתי בכיתה א', אחי היה בכיתה ח'. המנהל והמורה היו זוג. המורה שלי בכיתה א' קראו לה פיוטה, היא הייתה מאוד נמוכה, ואני זוכרת כשבאתי בכיתה א' באמצע השיעור, היא ישבה על שולחן של הכיתה, והרגליים שלה לא הגיעו לרצפה, זה אני זוכרת. הייתה מאוד נמוכה, ובעלה היה מנהל הרבה שנים, כן. זהו. אז זה היה בית ספר, א' ב' ג' במשמרת שנייה. המורה והמורה, מה אתם עושים פה? בדיוק כמו אלכס קולאבה. כן. לא, אני אספר לך. אנחנו עוברים על החומר. מי זה? גיא, אתה לא שמעת זה מגרקן. נורא כיף ככה בפנים המצלמה, אני נורא... למה אתם כל הזמן? לא שמעת מגרקן. אתה יודע מי היה חברו יעקב שחר. מי היה חברו? עכשיו מי שלא שמע, זה הבית של ינקלה סחטוביץ, ככה הוא נקרא בתקופה שהיה בנס ציונה, יעקב שחר, המנהל של מכבי חיפה. הוא גם היה המדריך שלי במכבי צעיר. עכשיו כאן, במקום הזה, היה האולם, לא אולם בעצם, מגרש פתוח,
של הספורט. פה היה כדורסל, פה עשו לנו את כל התרגילים והכל. פה היה מגרש ענקי של ספורט. ודוד טבק, מישהו מדבר אליו, היה מורה להתעמלות שלנו. מישהו יודע מי זה דוד טבק? מה יוחד בדוד טבק? הוא הקים אלוף ישראל בריצות קצרות. 100-200 מטר. כן. בן והבן כפר שלו, בית עובד. בית עובד. בני טבק בני טבק היה שחקן במכבי תל אביב, שחקן כדורגל. אני יודע. גיבור ילדות. אני הייתי רואה אם אבא שלו, סבא היה לוקח, חבר שלו, אבא של בני טבק, ואני כל הזמן. זה היה בית ספר החדש שלנו. כאן עבר. שהוא עדיין בסדר. כן, עדיין בית ספר. אבל... מה בטויות? את הראשונים, כל זה לא, רק זה. אמירה, רק זה. רק זה הבית ספר שלנו. שלי, זה המבנה הישן, זה. אבל חוץ מהמבנה הישן הזה, היה... רגע, אתם לא מקשיבים על לא מדבר. אתם לא תתקוף. יש מבחן נכון. זה היה המבנה, אמירה אומרת, הראשון שבנו. לא, זה. פה למדתי. אבל גם פה היה הבית הערבי. איפה שאת רואה יש כל הבית, שם היה הבית הערבי. היה בית ערבי גדול. הבית של הבק. כן. ששם הייתה המנהלה של הבית ספר, וגם כיתות ז'-ח' היו שם. המבנה מהמם. מהמם, ערבי ישן, גדול. כמו של בוקסר, משהו מהסגנון הזה, פי 8 יותר יפה. ז'-ח' למדתי שם, ושם גם המנהל יצא בחדר המורים והכל, בבניין הערבי הישן. אמירה אומרת שזה היה הכיתות הראשונות שלנו פה. פה למדתי עד כיתה ו', ז'-ח' למדנו שם. עכשיו בכיתה ז' שהייתי, הייתה מלחמת סיני. ואז המורה שלי, המחנך, לקחו אותו למלחמה. ואז המנהל, הבעל של פיוטה פלסנר, שאמרתי לכם שלימדה אותנו בכיתה א', הוא לימד אותנו בכיתה ז', שהמחנך היה במלחמה. אני זוכרת את המחנך חוזר אחרי המלחמה, הוא לא נסער, והוא אמר שהוא נלחם, והוא כמעט לא ישן, ובמלחמה יש לך אדרנלין שנותן, את לא מרגישה שאת עייפה בכלל, את נלחמת ונלחמת, אני זוכרת אותו, שזה השפיע עלינו כל מה שהוא סיפר, גם מורה צעיר שהלך למלחמה, אז הייתי תלמידה טובה. תמיד. היא הייתה תלמידה טובה של הבית. לא אני ולא דנו. זה ככה, לא, באמת, אהבתי ללמוד. והאהובה של אמא שלנו, והבת המועדפת, איך אומרים ככה? דבורה הייתה הבת המועדפת. לא הרגשתי. מה קורה שם בטיפול? אני יכולה להגיד לך בתור איך שאני הרגשתי. את היית הבת אוהבים המועדפת. אותך, אמירה. ניתן לך קבוצת תמיכה. כן. רק את תספרי שלמדת פה גם תפירה, למדו. המקצועות שלמדנו פה. עכשיו אני טועה, למדנו גם חקלאות. לא נשאר. לא, רגע, למדנו חקלאות, תגידי לי, היינו הולכים מפה לשם? בטח, ליד שיקום סלע. שם היה החקלאות שם היה שעשינו, חקלאות. אבל גם היה שם, היה בית הכנסת. זה כשלמדת א' ב'. פה, אז למטה היה. אבל כשלמדנו פה, היה שם. היה לנו חקלאות, בתפירה איפה למדתם? תפירה, החדר לא הזה בכיתה הראשון היה. גדולה. במרקרי. מה זה מרקרי? מחשב לא למדנו, מייקרים. מחשב לא למדנו, לא נשאר. חקלאות, מלאכה, זמרה, היה לנו שיעור זמרה, היה לנו התעמלות עם דוד טבק פה, והיה לנו התעמלות, חשבון עם מורה עיראקי, והוא היה מורה מאוד אהוב, מתמטיקה, כן, סלאח חזן. שנה אחת לא הייתה מורה לאנגלית בבית ספר. רגע, ואז סלאח חזן לימד אותנו אנגלית. אני זוכרת משפט אחד שהוא היה אומר, Open the book
page 61. העיראקי. Put the ball in the basket. Page the book. תגיד את זה עם המבטא, אתה אמרת את זה יפה עם המבטא. Open the book, page 61. זה המורה עיראקי, לימד אותנו שנה אחת. זה השפיע על כל המשפחה. עדיין האנגלית שלי. כל המשפחה היא יודעת גם מצוין אנגלית. מי היה השרת של הבית ספר שלנו? חמדה שיינבום, מכירים את חמדה שיינבום? מברטוביה? האבא שלה. לא יפה לחכות אותו, הוא היה צולע. הרי היו מצלצלים עם הפעמון, אז הוא היה צולע, לא יפה לעשות את זה, אבל... הוא היה... למדתי פה אותו בצפר. לא היה. לא היה צלצול, היה פעמון, לא, רציתי להגיד גם על הבת של הרב שלמדה פה. נכון. עוד דבר אחד שזהו בימינו זה חשוב. הבת של הרב של נס ציונה למדה איתנו בכיתה מעורבת, בנים ובנות, ובשיעורי התעמלות היא הייתה באה עם מכנסיים קצרות, ומתעמלת עם כולנו. זה לא גרם לגברים. וזה היה... הרב לא ידע. רציתי לדבר על הכבוד למורים. אגב, גם במבואות כשהיה בעיה בחשמל היו הולכים עם פעמון. כל פעם לא היה חשמל והיו הולכים מכיתה א' עד ח' אני צלצלו לי בפעמון. היה סיפור שהמחזור כ10 מסלולים היה תפקידם היה לגנוב את זה. מה אמרת שחותי? ואז לא ידענו מתי נגמרת ההפסקה. וקודם כל בדור שלנו היה כבוד למורה. מורה שהיה נכנס לכיתה, כולנו היינו קמים, בוקר טוב, ויושבים. לא היה לאחר, אף אחד לא היה מעיז לאחר. וגם היינו פונים אליו. המורה, לא היינו פונים. וגם כשמורה אחר נכנס לכיתה, ונניח באמצע השיעור, כולם היו קמים. היו קמים, ואחר כך נשאר. וההורים האמינו למורה. המורה אמר משהו, בחרו איתו ולא כלום. מורה היה אלוהים. היה כבוד למורים. משחקים בהפסקות, כן. בהפסקות, מה ששיחקנו בהפסקות, לא היינו יושבים עם פלאפונים, לא היה. לא היה. כן. מחבואים, תופסת, 4-5 אבנים, עם חבל, קופצים בחבל, מה? בתקופה שלנו, כן, אני אומרת, המשחקים די דומים בסך הכל. חבל, 1, 2, 3 דג מלוח, כל ה... לא היה פורפרות? פורפרות היה? פורפרות? אבל 5 אבנים הרבה, אני זוכרת. נכון, הרבה 5 אבנים. גם עם החבל, חפות בחבל. וסבתא סורגת. סבתא סורגת וגם אתם מכירים, כן. זה משחקים שאנחנו... חיידודס. סבתא זה גם בדור שלי, אנחנו אותו דור. אתה זוכר את השיר הזה? אני מאזינה. נכון. שמתקופים ביחד. אני מאזינה. רגע, לפני שאנחנו עוברים לתחנה הבאה, אנחנו סוגרים רק את עניין ההשכלה. כאילו, כי התחנות הבאות שלנו לא כוללות את התיכון, אז אנחנו בנקודה הזאת סוגרים את עניין ההשכלה. גן ילדים, בית ספר א' וג'. זה הספיק לה עד עכשיו. לא, אחר כך, כשגמרנו ח' לא היה תיכון בנס ציונה. היינו צריכים להחליט לאן הולכים, או המועדפים זה היה התיכון ברחובות או תיכון בראשון. למה אני טועה היום למה אני בחרתי את התיכון ברחובות? זה בגלל שרלה. כי כל החברות שלי בסך הכל הטובות הלכו לתיכון בראשון. כנראה שמאוד רציתי את רחובות, היה נחשב בעיניי אולי יותר יוקרתי. אני לא יודעת למה. אולי סבא, כמו שהוא לקח את החברים. היום זה תיכון בשליט, אבל אז היה נקרא תיכון מיוחד. הוא קרא את הספר. רגע.
היה שם, הבחירות היו או פדגוגית מי שרצה להיות מורה, או כיתה שלמדה שפה נוספת צרפתית, או כיתה שלמדה שפה נוספת ערבית. רציתי צרפתית, אבל כשבאתי להירשם כבר הכיתה הייתה מלאה, ואני הלכתי לכיתה של ערבית. היו איתי המון תלמידים מבאר טוביה, אילן גולדמן, שר הנגב, אח של גדי קורן. גדי קורן, אח של רמי קורן, גם מכפר ורבורג היו יעל אורביץ היום, יעל גן, הרבה מהם היו מהאזור. וככה גם אני ושרה מבאר טוביה הפכנו לחברות מאוד טובות. חיפשתי חברות חדשות, החברות שלי למדו בראשון. למדנו ט'-י' רגילות, מי"א היינו צריכים להחליט לאיזה מגמה אנחנו רוצות. אני הלכתי לריאלית, לחשבון זה נקרא, ושם בכיתה י"א התחלנו גם עם מעבדה, שיעורי מעבדה. ואני מאוד אהבתי את השיעורי מעבדה, ואחרי כיתה י"א נרשמתי לבית ספר לטכנאי מעבדה ברמת גן, שם למדנו שנתיים. סך הכל במקצוע שלי אני טכנאית מעבדה, לבורנטית מה שנקרא, אבל לא מצאתי את עצמי באזור איפה לעבוד. רכב לא היה לי, אם הייתי רוצה לנסוע למכון ויצמן או דבר כזה. בקיצור, הפכתי לעקרת בית. היא עבדה קצת בבית ספר, לא, אבל זה לא... וקצת באדניר. אבל זה לא היה... אדניר היה בית של תנובה, היה בית מחלבה באדניר. נמשיך הלאה, וכבר אחר כך... ממשיכים. פה סגרנו את פרק ההשכלה. ההשכלה. אמנם המשכתי אחר כך בבאר טוביה, באיזשהו שלב אמרתי, מה אני אעשה? אני אשאר עקרת בית. בדיוק נפתחה, אחרי שנועה נולדה, נפתח אחווה. המכללה, והיה שם קורס להנהלת חשבונות. אמרתי, יאללה, אני נרשמת. למדתי שנה את הנהלת חשבונות, פעמיים בשבוע אחרי הצהריים, ואז חיפשתי לעבוד, אז בבאר טוביה כבר לא היו צריכים, אבל באותו יום שישי באנו לשלומית בפניאל דגני, ובדיוק היו שם זוג מניר בנים, אמנון ורותי בן שאול, וסיפרתי את זה שאני מחפשת עבודה, ואז הוא אמר לי, בניר בנים מחפשים. ביום ראשון כבר התייצבתי והתחלתי לעבוד. נסעתי נדמה לי מכפר ורבורג, איך קוראים לה? אני לא יודע. את נסעת איך? למה כבר היה לי אוטו כבר, עם נועה כבר היה לי רישיון, כבר נסעתי באוטו שלנו. אז מי היה עם הילדים אחרי הצהריים? רגע, מי נשאר עם הילדים? אני. לא, כשלמדת פעמיים בשבוע. עם נועה, יהודית הייתה מטפלת שלנו. לא, אבל כשהלכת... יהודית איובי נשארה? כן. נו, ואחרי זה את מתפלאה. מתפלה על מה? החינוך. יהודית הייתה מחנכת. אבל היא כמה עבדת? 10 שנים עבדת שם, לא? למה מישהו יכל לחנך אותך אתה? אחר כך בבאר טוביה. שלא היה אוכל? טוב, יפה. אנחנו עוברים לתחנה הבאה. אבל זה הדרך קיצור לבית ספר. ראית איזה ציצים יש לנו? דרך קיצור קשה מאוד. רגע, זה הדרך קיצור? כן. אז לא דרך ארוכה שם? דווקא? לא, אתה חושב מהבית שלי, אני לא צריכה לעבור מהרחוב המכבי, אני אומר רחוב. זה נכון. זה רחוב קצר. אז זה לא היה ככה. אז היה מדרגות נאות. איזה מדרגות? בחול, בחול. בחול. פה טבק היה מתאמן בעליות האלה. היה גרם מדרגות ענקי. אמא תשתי מים. רגע, כן, שתיתי, וכאן, הגרם מדרגות התחיל כאן. הבית הכנסת פה, אתה רואה כאן הבית הכנסת, פה ההורים שלנו היו מבלים ראש השנה ביום כיפור, ופה היה גרם מדרגות רחב,
יושבים עליו משחקים פה. וצוחקים. זה היה המגרש, היינו משחקים פה כדורסל. זה מכבי. כן, אבל פה היינו משחקים תמיד, כדורגל, כדורסל. את הכותרת? גולת הכותרת של הילדות שלנו. שלום יא חבר'ה, איזה חמודים אתם. אתם תשמעו עכשיו על... איזה חגיגים עם חולצה לבנה, כל הכבוד. עכשיו בדרך באוטו אמרתי להם, לילדים, שאני אוכל לסכם את הילדות שלי בילדות מאושרת. אז ועיקר הילדות שלנו באמת, עיקר זה בחלק הזה, הילדות שלנו כאן במכבי. אמנם למכבי הלכנו מכיתה ג' הולכים למכבי, אבל גם לפני שהגיע זמן הפעילות שלנו, כאן היה, אתם רואים, ענק, עם נדנדות, עם סלים לכדורסל, לכדורגל. היה מגרש משחקים. היה מגרש משחקים שלנו שהיינו פה מבלים. באמת, עוד לפני שהגענו לתנועה, עיקר החיים שלנו באמת, והילדות המאושרת שלנו, זה המכבי. עכשיו תחשבו שבבית לא היה כלום. לא היה טלוויזיה, לא היה מחשבים. אני לא יכולה להגיד לכם שהיה לי משחקים בבית, אולי בובה אחת. כל החיים שלנו היו בחוץ. דודה נעימה הייתה עושה בובות ממגבות. לי הייתה בהתחלה בובה ממגבת, היו עושים ממגבת בובה, והעגלה הייתה קופסת נעליים שקשרו לזה גומי. תבינו, לא היה לנו כלום, באמת, לא היה כלום. אבל היו חיים מאושרים, אני לא יכולה... אני רק רוצה, אתם יודעים שהגבעת האהבה הייתה כאן, זה היה כאילו סוללת חול. היינו מתגלגלים למכבי מגבעת האהבה למטה. אולי בובה הייתה לי בבית, אולי, אני לא יודעת. אבל עכשיו, זה היה הילדות היותר. כשהגענו לכיתה ג' התחילו הפעילות במכבי. אז היה פעילות פעם אחת עם מדריך, ומכבי גם היה לזה סיסמה נפש בריאה בגוף בריא. אז היה לנו גם שיעור התעמלות אחר הצהריים, וביום שישי היה לנו ערב שבת של כל הקן ביחד. אז בסך הכל היה פעולה פעם אחת, התעמלות פעם אחת, והקן ביום שישי בערב. חוץ מזה היו המחנות בסוכות, בפסח, בחופש הגדול. תמיד היה מחנה עם מכבי. אחר כך האיחוד במכבי היה מרוץ. כן, שתי לילות. והיינו מכינים את האוכל לבד ואת האוהלים בונים, הכל בונים לבד, את האוהלים, את האוכל, זה היה התארגנות ביחד. חוץ מזה האיחוד למכבי היה מרוץ הלפיד. כל חנוכה היו רצים עם הלפיד. פה בתוך נס ציונה, אחר כך מעבירים אותו לרחוב אותו לראשון, אני לא זוכרת. אבל אני זוכרת פעם אחת שנסענו אולי הכיתה שלי, הגיל שלי, לקברות המכבים, הדלקנו את הלפיד מקברות המכבים, עלינו על מסעית, קבוצת ילדים, וכל פעם רצנו בחלקים, הורידו אותנו, הלפיד הגיע אליי, רצתי חלק, באה מסעית, אספה אותי, הורידה אותי אחרי פרק זמן, ככה עד שבסוף הגענו עם הלפיד לנשיא המדינה, ואז זה היה יצחק בן צבי לצריף שלו. זה דבר שהשאיר לי חוויה מיוחדת. היה לו וילה בקיסריה? לא, היה לו צריף בירושלים, וככה הגענו אליו במסעית שחילפו אותנו בדרך, ואני זוכרת שהורידו אותי פתאום באין מקום, שאני לא יודעת מה זה, פחדתי, הרי אני פחדנית, פחדתי פחד מוות, אבל עשיתי את זה. ועוד חוויה מיוחדת במכבי, זה המכבייה, שבאיזשהו שלב יצא לי להיות שותפה בהתעמלות ההמונית שעשו במכבייה. טקס הפתיחה. אז למדנו בהתחלה את התנועות, מה שעושים בסניף. אחר כך היה לנו מחנה של יומיים ברמת גן על יד המכבייה, שקיבלת את המקום שלך איפה תעמדי, ולעשות שכולנו עושים את התנועות ביחד, וגם הייתה חוויה מיוחדת. ועוד דבר אחד במכבי, שכל שנה נסענו לתל חי,
לאריה השואג. ישנו בחוץ בתוך שק שינה, אבל זו גם הייתה חוויה, לנסוע באוטובוס עם כל החניכים. אני רוצה רק לספר משהו על נסיעה לתל חי. אחת הנסיעות לתל חי, אני לא יודעת כבר אם את היית במכבי, האוטובוס עמד, כולנו כבר היינו בתוך האוטובוס, ופתאום ילד נשכב ליד האוטובוס ולא נותן לאוטובוס לנסוע. הנהג יורד למטה, קם אמנון מהרצפה וצועק שלנו, טוב למות בעד ארצנו. הוא כאילו ידע מה יקרה לו, הוא נהרג במלחמת... ואז הוא עלה לאוטובוס. באמת? הוא נהרג במלחמת יום כיפור. ואז הוא עלה לאוטובוס. אתמול תקשיבו בלילה, אתם מכירים את ערוץ 0 בטלוויזיה? בטח, אני מנויה עליו. ערוץ 0 שירים של זקנים. אתמול היה, תקשיבי לי, לשירים של נתן יונתן. כן. ודרור קרן הנחה את הטקס. שהגיעו לשיר שני אלונים, לנתן יונתן יש שיר שני אלונים. הבן של נתן יונתן נפל במלחמת יום כיפור יחד עם אמנון בשני מקומות שונים. הם הכירו יחד בצבא, היו מפקדי טנקים והיו חברים טובים מאוד. ואז את השיר שני אלונים הוא כתב ליאור הבן שלו ואמנון שפירא, ודרור קרן אמר את זה אתמול בטלוויזיה. זה עשה לי ככה, וואו. אז זה היה אתמול. זה ערוץ 0, זה ערוץ של זקנים, אתם של תגיעו זקנים לזה שאני גם. מת לך תשאלו אותה איך היא גילתה. אחרי זה תספר על זה. ואחר כך אייל יוסיף את מה שיש לו על קודם כל, ספר לנו קצת צהוב. קודם כל ככה. לא קודם כל, ראשית. ראשית כל, גבעת האהבה הייתה שמורת טבע. כמו שהיום גבעות הכורכר, זה מה שהיה פה. היה פה כלניות והיה פה פריחה שאין דברים כאלה. למה קוראים למקום הזה? עכשיו, במקום הזה היו עולים אחרי יום עבודה קשה, אחרי שעבדו מאוד קשה, היו מתלבשים יפה ובאים לפה עם הגרמופון ועם הכלי נגינה. גרמופון זה פטפון שהיו עם מנואל, אני אראה לכם את זה בבית ראשונים, ועם הכלי נגינה. סבא שלנו היה עולה לפה עם הכינור. קודם כל המשפחה של הסבא, של יהודה ומלכה, הסבא היה בית מאוד מאוד מוזיקלי, מאוד. לא פלא שוורדה ורדה ככה. נעימה גם הייתה, כן? הוא היה המנהל של התזמורת הראשונה בנס ציונה. בקיצור, בבית שלהם היה גם כינור וגם פסנתר. כן. בקיצור היו עולים לפה עם החליל צד, ופה היו רוקדים ושמחים, ובסוף גם היו קצת מתאהבים מדי פעם. אבל למה קוראים לזה גבעת האהבה? כשבית הכנסת הוקם, בית הכנסת נבנה, זה היה אחד מבתי הכנסת היפים ביותר באזור. אז היו מזמינים, המוכתר של נס ציונה, בוקסר, היה מזמין כל יום שישי איזה דמות מפורסמת מארץ ישראל שיבוא לעשות קבלת שבת פה. היו נותנים לו חדר עם אוכל. בקיצור, הגיע ליום אחד חיים נחמן ביאליק לבית הכנסת. ואחרי שנגמרה התפילה, הוא רואה שהכל הצעירים, אף אחד איננו. אז הוא אומר, איפה כל הצעירים? לאן הלכו? אז ירמיהו אומר להם, עלו לגבעה לעשות אהבה. מאז החליטו שלגבעה הזאת קוראים גבעת האהבה. אני הייתי חלק מה... הוא לא, אני הייתי חלק, אני נהניתי מהגבעה. אני יכולה להגיד שאני מהגבעה הזאת נהניתי. ולווה יודע טוב מאוד. הוא היה פה גם. אני לא הייתי לבד. אני לא הייתי לבד. אני גם גיליתי גבעת האהבה. אבל הייתי ילד קטן, אבל היה לי מדריך בוגר שגר ליד סבא, הוא לימד אותי את כל הטוב שאחר כך הגיע אליי, ואמר לי בוא ניקח אותך לטיול, כן? אז עלינו לפה, מדבר על אמנון, עלינו לפה, ולא הבנתי מה אני רואה, אבל הוא היה עסוק מאוד. כל הלילות היינו במערבים. עסוק להסתכל, ואני הולך וצועק, רצנו הביתה, והיה כמו כל דבר שהיינו עושים ביחד. אחר כך היה סבא ונעימה ששואגים עלינו.
בינינו, הוא היה צוחק ואני גם צחקתי. לנו בתור ילדים, מה שאני זוכרת ממנה, ההורים שלנו באו מבתים מסורתיים, וכל ראש השנה ויום כיפור הם היו הולכים לבית הכנסת, ממש כל היום הם היו בבית הכנסת. ואנחנו הצעירים, המדרגות שהיום אתם רואים זה לא המדרגות שהיו אז בגבעת האהבה, היה גרם מדרגות רחב ענקי, והוא היה עולה עד לגבעת האהבה. עכשיו הצערו אותו, זה היה ממש רחב, ואנחנו כל הצעירים, כשההורים שלנו היו בבית הכנסת ביום כיפור ובראש השנה, וממש הם היו שם כל היום, אנחנו בילינו על גרם המדרגות הזה, ובין השאר היינו עולים לגבעת האהבה, עולים ויורדים, אבל החוויות שלי הן יותר מגרם המדרגות הרחב, שהיינו יושבים כל הצעירים ומקשקשים וצוחקים, וגם יצרנו אז חברות עם... היו באים גם אלה מהצד השני של נס ציונה. סך הכל הכביש הראשי חילק לשני את נס ציונה. הצד הזה שלי שלמד בבית ספר הזה והיה במכבי, והצד השני למד בממלכתי ב' והיה בנוער העובד. בסך הכל ראש השנה ויום כיפור כולם היו באים לכאן, וגם התוודענו אל הילדים מהצד השני, והייתה חוויה עצומה גם. זה החוויות שלי בגבעת האהבה, זה יותר הגרם מדרגות הרחב. בלי שום קשר לאהבה. מה, לא הבאת את סבא לגבעת האהבה? לא, פספסנו, יש לנו איזה מינוס. יכולים להשלים. וסבא כבר אין כוח. אני וכן שותפנו את אז סך הכל זה מקום מאוד... זה אחרי ימים של זה, ואני אעשה לכם סיבוב פה. הבמה הזאת הייתה כל הזמן. הבמה היא לא חדשה. הבמה הייתה כל הזמן. סיבוב, עושים ליד גדר. זה גם לא היה חול. אבל שערו הבמה פה, אני הייתה. תכף חוזר. הולך, קופץ אחרי. ועוד דבר אחד, אמיר איננה. אני לא לימדו אותי היה כאן באוטו היה בנס כאן ציונה. בית בודד, היה כאן הבית הבודד, שגר בו איש אחד. שמעון? לא, איש כזה נראה מוזר. מבולבל מכפר עזר. בבית פה, על הגבעה, היה בית קטן. האיש הזה היה הולך כל הזמן עם תיק, והיה מסתובב, רק ראו אותו כל הזמן מסתובב. ואנחנו הצעירים החלטנו שהוא מרגל. פחדנו ממנו פחד מוות. קראתם לך סמבה? לא סיפרת להם על הערום. על הערום בדרך לגן. זה בספר. לא נעים לספר את זה. לא נעים, ילדים קטנים יש פה. בדרך, לא בדרך הקיצור, שהיינו הולכים בדרך הכביש ברחוב מכבי לבית ספר, היה אחד, כמובן בית פרטי, כי הכל היו פה בתים פרטיים, שבה גם בילינו את רוב הילדות שלנו. בתוך החצר שלנו... לא, בואו לצל, יותר טוב, בואו לצל. רגע, לא לדבר. אני אומרת שוב שהכל היה בתים פרטיים, וקשה להעביר את החוויה עכשיו שאתה רואה את כל הבתים הגדולים האלה. אבל הכל היה בתים פרטיים עם חצר ענקית מאחורי כל בית. לנו פה היה מקדימה הבית של דודה נעימה, מאחורנית חצר גדולה, שבסוף החצר היה לנו בית דו משפחתי, אנחנו ודודה הדסה, אחות של אבא שלי. בתוך החצר הענקית הזאת היו 4 עצי אקליפטוס ענקיים שעשו צל בחצר. גם כל החצר כולה סך הכל הייתה חול. היה גם עץ תות גדול. והיה עץ תות גדול, נכון, אצל נעימה. והכל היה חול. אבל היה כיף לבוא אליה, לשחק בה, תמיד היא עמתה מילדים, ובאמת חצר שוקקת חיים היא הייתה. עוד ביליתי את ההתבגרות שלי. בחצר הזאת. סבתא, איך זה גורם לך להרגיש עכשיו שאת רואה פה בניין ולא את הבית? אני אמרתי לך, נגד הקדמה את לא יכולה לעשות כלום, את מקבלת את זה. כן, אבל שמו את השלט הזה וזה נותן הרבה, כן. נותן הרבה. למי שעובר פה,
כן. חשוב. ממש ממש. השמאלי לא... המנורה. לא, גם עוד דבר אחד, לאמא שלי לא הייתה משפחה בארץ. אמא שלי באה, יחידה מפולניה, כל משפחתה נספתה בשואה, וקיבלתי את המשפחה של אבא שלי, אבל מה קרה? כל המשפחה גרה בחצר אחת. בתור ילדה לא היה לאן לנסוע, לא היה... נוסעים לדודים. כולם גרים בחצר אחת. בגלל זה היא באה לברטוביה. לא, אבל מה כן? לאמא היה בני עיר. לאמא היה בני עיר. בני עיר זה היה כמו משפחה. אבל איפה בני העיר גרו? בראשון. היינו לוקחים אוטובוס, מתלבשים יפה, אני ואחותי. הייתה ילדה בגיל של אחותי וילדה בגיל שלי. ונסענו באוטובוס לראשון לבקר את משפחת אלוני, זה היה יאיר אלוני, מי שזוכר, מהטלוויזיה, זו הייתה המשפחה. תדעו לכם שאימא שלכם הייתה יד ימינה של אימא שלי. דבורה הייתה חוזרת מהבית ספר ברמת גן ביום שישי. הייתה חוזרת באוטובוס ומתחילה לנקות את הבית לשבת. יום שישי זה היה לקרוא את יום הבית שבת הלילה. דבורה הייתה העוזרת שמנקה את הבית. זה מה שהיא עושה גם היום ביום אבל שישי. אתם לא מבינים איך. אני הייתי מוכנה לרחוץ כלים בלי הייתה לסבן. רוצה לרחוץ כלים בלי סבון. זה המקסימום שיש. עכשיו, הם היו יום חמישי, היא ואימא שלי היו עומדות ומבשלות. זה גם אמא שלה. ואימא שלה, ברור, אימא שלה, היא הייתה אימא שלה יותר מאשר אימא שלי, והיא הייתה, דבורה הייתה עומדת וטוחנת במכונת הבשר, ומנקה את הרגליים, היו עושים מרק מרגליים של תרנגולת. הייתה עומדת ומנקה את הרגליים של תרנגולת אחד לאחד. באמת, הייתה ילדה שאין דברים כאלה. לסמל ולדוגמה הייתה אימא שלכם. יש! יש! זה מה שבחרתי לכם. רציתי לדבר על החגים בחצר. החגים בחצר. בדרך כלל כל חג היה לבד, כל משפחה חג בית, מהבית שלנו ומהבית של דודה הדסה, את השולחנות, את הכיסאות, ועורכים את השולחן הגדול. עכשיו, התפריט היו מכינים אותו מראש, קובעות אותו כל האימהות, וכולן עושות את אותו אוכל. כל משפחה מביאה את האוכל שלה, את אותו אוכל. אבל הליל סדר היה, אני זוכרת אותו לטובה, כי דודה נעימה הייתה מנגנת, ושרים ביחד את כל השירים, וקוראים את ההגדה עד האוכל. ואחרי האוכל היה מגיע הדודה נוסף, אח של אבא שלי אברהם, שהיה לו קול מדהים, ולשיר את אחד מי יודע כולם ביחד עם אברהם, זאת הייתה חוויה בפני עצמה. וגם הילדים שלי אומנם התביישו, אבל הילדים של רוחלה וזה היו עושים לנו תמיד הופעות של ריקודים ושל שירים. הילדים שלי התביישו. לא נכון. אבל היה באמת ליל סדר מיוחד מדהים. הליל סדר המשותף נפסק אחרי שאמנון נהרג במלחמת יום כיפור. בדרך כלל הם היו נוסעים לנתן יונתן ושריד לעשות את ליל הסדר. כן. רצית לספר על יוסף והמשאית. לים, מה זה? דוד יוסקה היה לו משאית, במשאית אפשר היה לשים מאחורנית, מותר היה שתי נפשות לקחת במשאית. כל שבת הייתה תורנות, איזה שני ילדים לקח במשאית לים. אבל נוסעים לים, ואחרי שב8 בבוקר כבר הגענו לים, היינו חוזרים ב2 אחרי הצהריים, מתוגנים מכל הצדדים, אבל זה גם הייתה אחת החוויות. כל בוקר בשבת את מי ייקחו היום? את מי ייקחו היום לים? היינו נוסעים לים לפלמחים, לחוף בפלמחים. לא היה מציל, זה היה חוף פראי כזה, אבל היינו חוזרים אדומים, ואז גם היה מודה להשתזף. זה מאוד היה... תראה, במרכז היה עץ צוד גדול. זה לא, אבל היה קשה להסתובב בגלל הציר של הבית. כן, נכון. ורציתי לספר על דודה שרה.
דודה שרה, מי זוכר את דודה שרה? רק אני זוכר. אמירה. אני זוכרת משהו עם סמלה. את השמלת כלולות שלי. נישואים היא תפרה. באיזשהו שלב, בוקר אחד התעוררתי לחצר, סבתא עוד הייתה חיה, סבתא נפטרה שהייתי בת 10. קודם כל תחשבו שהייתה לי סבתא צברית, זה היה משהו גדול. ואני מתעוררת בחצר ויש דודה שרה. דודה שרה באה ממצרים, רווקה, מבוגרת. מי זאת דודה שרה? אחות שלי. בדודה. צריך לראות אותה בשורשים, משהו עם משפחה בקריית ים, בקריית אתא. במשפחה, היא הייתה במשפחה. לא, אבל מבחינת אבא שלך דור שלישי נדמה לי. צריך לראות בשורשים, אני לא בדיוק זוכרת. רק אני יודעת, היא פתאום מופיעה בחצר. אבל דודה שרה הייתה הולכת עם תיק, ככה. דודה שרה, השפתיים שלה היו צבועות מעבר לשפתיים. הגבות היו מצוירות. ודודה שרה היה לה את כל המשפחה, כל יום קבוע, שאחרי הצהריים הייתה מגיעה. ידעת, ביום שני דודה שרה באה אלינו אחרי הצהריים. אבל היא הייתה תופרת. היא תפרה לי המון שמלות, וגם את שמלת הכלולות שלי דודה שרה תפרה. יפה. כן. מלכה ויהודה גרו גם פה ליד? לא. מלכה ויהודה, זה היה הבית שלהם. דודה נעימה גרה בבית שלה. נכון. וסבתא הייתה גרה איתם עד שהיא נפטרה. סבתא? סבתא מלכה. הגרה היא... הם בנו את הבית. מלכה ויהודה בנו את הבית. ב-1904 כתוב. אמירה, תספרי על רחוב תל אביב. מתי סבתא חנה נפטרה? אתם רוצים לשבת את זה בבית ראשוני? שתשבו. ניתן לך לקרוא אחרי. התכנסנו היום לכבוד יום הולדתך ה-80. גיל הוא עניין של הרגשה בראש השנים, ואכן גם במראה וגם באנרגיות את בהחלט צעירה לגילך. אם את אשת שיחה נהדרת, יודעת לשמור סוד, לתת עצות טובות, בשלנית מעולה, וסבתא נפלאה לנכדה. השנה האחרונה חייך שלדים יותר ללא עבודה, ואת ממלאת את זמנך בקריאה, פתרון תשבצים, סודוקו, ולא מפסיקה ללמוד או להשאיר את עולם הידע שלך. היא מודדת זמן טוב להביט סביבך ולהיות גאה ומאושרת במשפחה שבנית, בחברים הרבים שאספת. אז מה נאחל לך? ראשית, נראות איתנה. תמשיכי לשמור על חדות המחשבה וסביבות הדעת, לחיות חיים פעילים מלאי תוכן, לצבור חוויות טובות ומענות בטיולים בארץ ובעולם. שתמיד תהיי מוקפת בטוב ובאנשים קרובים אלייך. לצדך. שתרבי נחת מאיתנו הילדים ובני זוגה, מהנכדים, המאמינים שלך, והוא שבדרך ולנו נאחל שתהיי לצדנו עוד שנים רבות, תעטפי אותנו בחום, באהבה ובעצות טובות. שקט! זאת סיימת. אוהבים לך מאוד מאוד. עכשיו סיימת, אתה יכול לדבר. כן, חיים. זה לא על הצבעה. נראה בשקט. לא שומעים. כבוד הרב. סבתא היקרה שלנו, חיפשתי יכולים לתת לך לכבוד המאורע העצום הזה. אז את האמת שמעבר ללאחל לך שתמשיכי להיות מאושרת, בריאה ולעשות חיים בפנסיה, אני חושב שאנחנו קודם כל צריכים לנצל את הספוט של ברכת הנכדים בשביל להודות לך. תודה על המשפחתיות, על הארוחות, החגים והמסורות המשפחתיות. תודה שתמיד נגיד שם לתת מה שצריך. תודה על סבא. ותודה על סבא ועל הדוגמה האישית של שניכם לאורך השנים כזוג וכיחידים. אנחנו מאוד מעריכים ומוקירים את כל מה שבניתם ביחד. ולחולים, אנחנו מאחלים לך שתמשיכי להיות בריאה, מאושרת ואהובה כמו שאת, שתנצלי את הפנסיה ולעשות דברים שאת אוהבת, עם ובלי סבא, שלא תתני לגיל 80 לעצור אותך, ותמשיכי ליהנות, לבלות ולחגוג את החיים. לנצל את הזמן בדברים שאת אוהבת ובאנשים שאת אוהבת.
ואנחנו מקווים ומאחלים שנמשיך ליהנות ממך כמה שיותר בריאה צלולה, חכמה ומאושרת. אוהבים עליה נכדים. חיים שלי. למה הם לא תפוסה יותר? שמת את העבודה. אז אנחנו עכשיו נתחיל באיזושהי פעילות נחמדה. כולם פה? לא. פולינה רעיונה של רבית יש לציין. כשסבתא אימא הייתה בגילי. אני אשים תמונה של סבתא, שמתחילה מצעירת המשפחה. אני. צעירת המשפחה. אני. אז פה יש פה את סבתא שהייתה בת 6. מי בן 6? וכל ככה לפי הסדר עד הבחור בן 60. עוד לא. שיביא תמונה תואמת לתמונה של סבתא בגיל המדובר ויספר מה היה הפועלה העיקרי של סבתא כשהיא הייתה בת או בן גילו או גילה. אוקיי? אז אנחנו מתחילים פה, יש תמונה של סבתא, אימא, שהייתה בת 6. מי בת 6 או בן 6? אז מי בן 6 במשפחה? מי בת 6 במשפחה? לא נמחמה. אז תסתכל שנייה מהפה. מה עם העוגה זיתים? לא סיימת? סיימת קורני. רגע, ביס אחרון. רוצה עוד אחד? ואם חוץ ממה שהבן המשפחה יגיד, אני רוצה להרחיב מה עשית בגיל המדובר, אז תביא שלי. פעם תביא לך. כן, יבוא לך. אז נוני, פה סבתא בת 6, והנה תמונה, נוכל להראות לכולם תמונה שלך שאת בת 6. אוי. שניסינו להתחפות אחרי התמונה המקורית. לעשות שחזור תמונה. כן, אז בואי נתלה אותה. איפה הסבים? רגע, הנה הסבים. בואי נתלי ליד. אז רגע, תסתכלו לכולם. כשסבתא הייתה בגילי, היא הייתה לגן חסידה. נכון. תוריד את התמונה שלך. תמונה שלך שאת בגיל שלי. אולי צבע אחר שיהיה צבעוני ויפה. בצבע ורוד. אדום, סגול. ורוד. יפה מאוד. איזה יופי. ב-1954, נכון, סבתא הייתה בת 10. וואו. בת 10. מה זה עם התחפושת של הצועניה? הצועניה. אז מי בן 10? אז ב-1954 סבתא הייתה בת 10, ומיקה? בת 10. גם בתחפושת. תראי לנו את התמונה. צילמת גם אותי. אני את זה? די, למה? זה מפסיק. מראים את כולם. די, זה יפה מאוד, מיקה, זו תמונה מהממת. אני לא שמה ככה, זה מאוד יפה. זה יפה מאוד התמונה. סבתא הייתה בגילי, די כבר. מיקה? מיקה, בוא אליי. יותר גדול. אבל גם אני שם. נכון. יפה מאוד. כשסבתא הייתה בגילך, מה? דברי בכל תסתכלי לכולם. סבתא הייתה בגיל ב-1954, היא למדה בבית ספר ממלכתי הערך ראשוני והתחילה במכבי צעיר. מכבי צעיר. התחילה במכבי צעיר. התחילה במכבי צעיר.
גיל 13, 1957. כן, יואל, קח את התמונה שלך. אנחנו כבר במכבי הצעיר ואנחנו עובדים, אני ורמי זייצוב. ועדה של הבנים ביום הזיכרון. אולי אני אספר על הצועניה. צועניה, אמא שלי באופן קבוע בפורים תמצא אותי לצועניה. אחר כך אני. הבגדים גדלו איתי ביחד. חוץ מפעם אחת. פעם אחת הביאו לכפות את מגדרה והייתי יפנית. ב-1957, בכל רם. ב-1957, שסבתא הייתה בגילי, היא הייתה במכבייה החמישית. נכון. אתה היית מיעוט. 1958. צבע אחת ככה, שיהיה כחול, נראה צהוב. צהוב, קח צהוב, צהוב. צהוב כחול. אבל צמוד. צמוד כן המון מקום. זהו הנתון הזה סבתא? בכל רם. ב-1958, כשסבתא הייתה בגילי, סיימה את לימודיה בבית הספר היסודי והתלבטה לגבי המשך הלימודים בתיכון בראשון לציון או ברחובות. ובסוף הלכה לרחובות. נכון. תתחיל לנשק. איפה התמונה של סבתא? רק תמונה. מי אמר שהיא לא חקלאית? גם כנראה הכריחו אותנו להסתיים את תפוזים ביום שישי בצהריים, אז הכריחו מזויף, אבל בסדר. תגידי עוד פעם, אני לא אמא נועה. אבל לא, זה לא כתוב פה. זה מאולתר, זה באינטור. יכולתי להצטלם, לצערי יום שישי אותי ותמיד, זה צריך להיות מזויף, אבל תראו את התמונה יפה, תודה. הרעיון לעשות שחזור של התמונה. איפה מצאתם עץ? לא מצאנו עץ תפוזים, לקחנו תפוז והלכנו לעץ. טוב, כשסבתא הייתה בגילי, היא הייתה בחודש שביעי בנה הראשון, עד לשמירת הריון עבדה כלבורנטית במפעל גלידר באדמיר. לא אהבה את זה כל כך, ואז עבדה כלבורנטית בתיכון עד שנכנסה לשמירה. שמירת הריון, כי אני נגיד לא הבנתי מה זה אומר שמירה. היא לקחה את הרובה והלכה לרדת לשמור. שמירה, בסדר. טוב, לפני זה כתוב שמירת הריון. ככה היא בנה שהכריחו אותה לקטוף תפוז. לא שמענו. 1966. סבתא בת 22, כבר יש טרקטור. תעשי שורה חדשה? כן, תעשי שורה חדשה. אני התאמנתי, אין מקום. אבל כפרה, נתנו לך קודם. לא, אני יכולה אבל לעשות. גיא קודם. אני קודם. אתה היית? גיא נראה. הוא יותר קטן. כן, גיא נראה. הוא יותר קטן. יובל אתה רוצה לבוא קודם? בבקשה, בוא נראה. לא, גיא, אני יותר. אתה יותר קטן. אתה היית בגיל. כן. חייב להגיד שהעירו אותי אחרי משמרת לילה. להצטלם בחדר. את זוכרת את זה? זה לא סיפור מאחורי התמונה. זה סיפור, סליחה. תיזהר. יותר קטן, עדיין כפרה. זה היה גרמופון. קטן אבל גדול. סליחה, מצטער, אפשר לקרוא? טוב, השנה 1966. כשסבתא הייתה בגילי, הייתה אימא לאייל, אחרי השמירה. איפה אני איבדתי את עצמי? והעבירה שיעורים פרטיים במתמטיקה. נכון. מה בסוף? שיעורים פרטיים במתמטיקה. תלמידה שלי שאתם מכירים הייתה אמא נורית בעצם. 1967. הנפילה שלי תיזהרו. של הגרמופון. לפי אמר. 1967. התמונה. מה אתה רוצה לספר על סבתא? כשסבתא הייתה בגילי, אז פרצה מלחמת ששת הימים, וסבא היה צריך להתגייס למילואים, וסבתא הלכה לעבוד במשק.
איך התמונה? איזה תמונה? מה התמונה? גיא לא כותב, גיא שותף תמונה. הפכנו את הילד הקטן לאטרקטור. לא קיטרת בכיתה. כן, ילד קטן לאטרקטור. כאן זה כבר 1974. 1974, סבתא בת 30. וזה יום הולדת של נורה. כן, תדברו עלינו. ב-1974, שסבתא הייתה בגילי ביישן בר, ב-1974 היא סיימה ללמוד הנהלת חשבונות באחווה והתחילה לעבוד בין הבנים. אבל אז לא רואים את היד של עמית. אוקיי, סבתא 1976, סבתא את 32. 1976, סבתא בת 32, וזה פעם ראשונה שסבא וסבתא נסעו לחו"ל, הם טסו לארצות הברית לחודש וחצי, עם זוג נוסף שהם הכירו לקראת הנסיעה, וזה סבא וסבתא. סבתא, תספרי איך הכרתם את הזוג. איך הכרנו? רצינו לנסוע לארצות הברית בטיול עצמאי, ובברטוביה אף אחד לא היה במין לנסוע איתנו, ובאותו זמן בעיתונים היו כותבים גם מודעות של אנשים שמחפשים זוג לנסוע לחו"ל, ואז ראינו בעיתון שם של מישהו באשדוד שמחפש זוג לנסיעה לארצות הברית, והם היו מאשדוד. דבורה ישבה לספר טלפונים והיה מספר טלפון. ישבתי בספר טלפונים וחיפשתי את המספר טלפון הזה לראות מה השם שמסתתר מאחורי השמים ומשהו. בשם שנראה לנו, אז היה שם נתניה ומשה הרשקוביץ, אמרתי, זה נשמע בסדר. נתניה ומשה. נתניה ומשה. ואז התקשרנו להם והגענו איתם. לא, אבל מה הם אינם? מה? היא נפטרה קודם. הוא נפטר בשנתיים. מה זה? סבתא לבגדים שהורדתי לה. רגע, מההתחלה. 1988. סבתא בת 44, לבגדים מסתובבת בשחור לבן, שתמיד תזכיר לי שהפשטתי אותה בבריכה שתפסתי אותו. אז הנה, עם החברות כאן בים, בכנרת. כנרת נהדר. לא, זה באילת. באילת, שיצאתי פינקה. את זוכרת? מי נסע? גם נועה נסע, שנסענו לאילת עם אלינור ועם... אלינור. ופה יש גם את הדודה... כולם, שהייתה משאירה בדודה. של אלינור. כשסבתא הייתה בגילנו, 1988, הייתה בת 44, היא שרה וניהלה את חברת הזמר של דרך טוביה, שנפגשה כל יום שלישי, כשישבתי אצל רביד ואייל. הגעתי. בשנה הזו התקיים מפגש שני השני, 100 שנה להירצחו של אברהם ילובסקי, ונציין גם שבשלב זה ניסינו, עובדת ככה ניסתה להיזכר עם רבקה ויורם וויקטור והציפורניים, אז לא כך הצלחנו להכניס את זה כל הכרונולוגיה של הסיפור, אבל רבקה בוודאות הייתה חלק מהבית, זה מה שהצלחתי. מנהלת בית. אחרי שהתגיירו. נועה ליד. זה את. אליי.
אם סבתא בת 53... 1997. והנה סבתא ואלינו. שאלת למה הילה הייתה. מה פתאום הילה באה? מה לא נמצא? הילה, הם כאלה חברות טובות, גם כאלה בקשר. היא תחלת לקפוץ. לבוא להגיד שלום? כן, שתי המצטיינות. מה הצטיין, דודה? נראה שקשר עם החברות ילדו. אני אומרת גדולים. כן, החצי. מה יש לך כאלה? אני אחזיק את זה למטה. כן. אליך או אלינו? אליי. טוב, סבתא הייתה בת בגילי 53, 1997, כבר הייתה סבתא לשני נכדים, עומר וטל. בעשור הזה אנחנו יודעים שהסתכלה אצל יורם, עברה מוויקטור ושמעון, ודיווחה את ציפורניה אצל זהבה אדרת, מאוד מטופחת. קיבלתי את זה ממנה. זה בגנים עבר לידי. דילקטור. איפה את של רבית ליד? איפה התמונה שלו? סלוחה. רותי בן 50, סבתא בת 54, שנת 1998. כשדבורה הייתה בגילי, המשפחה עברה טלטלה קשה עם כתו של חן, באותה שנה התחתנה ביתה נועה איתי. נכון. בואו כך נשיקה שבחרת אותה. היה קשה ובסוף בחרנו. כשדבורה הייתה בגילי, אז היה לה כבר נכד בן 10, ונולד הנכד הרביעי שלה, יובלי. זה היה ב-2002. מתי הייתי? 2002. בבקשה. ככה גילינו את הנוריות. זה הסיבה ששלחתי בגלל זה לקחנו את המטריה אדומה. בגלל זה לקחנו את המטריה אדומה. בסדר. השנה 2004, אמא בת 60. אמא מה? בת 60. כל כך עדיין. כשאמא הייתה בגילי, נולדה עדי נכדתה החמישית, והתקיים מפגש שני השלישי. אנחנו היינו צריכים, איפה התמונה, לנסוע לצלם את בודה. נסענו לצלם את בודה. יש בודה קצת יותר גדול מזה אצל אמא ואבא. רואה בודה? מה אני רואה? יש בודה קטן ובודה גדול. מה איזה זמן? הכי זה שזה. אבל היה צריך תמונה של הגיל שלך עכשיו. זה היה שזה תמונה, הגיל שלך עכשיו. דבורה, יש כסף קטן של בודה.